יום העצמאות תשפ"ו. העצמאות האמיתית היא שאדם שמח. כל אדם יש לו ניסיון להיות שמח. אומר קהלת, ושיבחתי אני את השמחה אשר אין טוב לאדם תחת השמש כי אם לאכול ולשתות ולשמוח. שמחה. אומר רש"י, שיהיה שמח בחלקו ועוסק בפקודים ישרים משמחי לב. בשביל להגיע לשמחה צריך שאדם יהיה לו אמונה. יש פה מעשה שכתב אותו רבי נחמן מברסלב, הבאנו אותו פה. המעשה הזה מובא בסוף ספר מעשיות של רבי נחמן, המעשה האחרון, מעשה בביטחון. בואו נקרא יחד, ואם נזכה, אז נזכה לשמחה. שמחה. שמחה. כל החיים של האדם זה שמחה. וזה העצמאות האמיתית של האדם, שכל הניסיונות של החיים שלו, הוא יהיה שמח. בואו נראה. ענה ואמר, עוד סיפרתי מעשה מביטחון, וזה הוא. מתי הוא אמר אותו? בליל ד' תקס"ו, רבי נחמן חי מתקל"ב עד קק"א. סך הכל 38 שנים, 5 שנים לפני כן, סיפר את המעשה הזה. מה היה? בן 33. מעשה במלך אחד שאמר בליבו, יש לכולם דפים? הנמצא מי שאין לו דאגה יותר ממני. אני מלך גדול. אני עשיר, אין לי בעיה של מזונות, של פרנסה. אם אני צריך איזה דבר שרפואה מביא את הרופא הכי טוב. כי הנה יש לי כל טוב, ואני מולך ומושל. והלך לחקור את הדבר הזה. והיה הולך בלילה, והיה עומד מאחורי הבתים להקשיב. אם אני אשאל מי שמח, כל אחד יגיד אני שמח, שמח. בוא נשמע אותך בלילה. נשמע אחרי הקיר, אחרי החלון, אם אתה באמת שמח. והיה הולך מאחורי הבתים להקשיב, לשמוע את דברי בני האדם. והיה שומע דאגת כל אחד. מי שלא שמח עוד ממני, לא? מה? מה זה מי שאין לו דאגה? מי שלא, הדאגה היא הפך השמחה. כשאדם דואג הוא לא שמח. הדאגה מביאה עצב. המלך היה שמח? המלך היה שמח. המלך אומר על עצמו שהוא יודע שהוא דרגה שהוא לא מספיק שמח. רק הוא אומר, יש לי קצת דאגות. אני מלך גדול. למה? אני לא שמח מספיק. בוא נראה. יכול להיות שיש אנשים עוד יותר לא דואגים ממני, כי הדאגות שלי קטנות. אז בוא נראה, אם יש מישהו שהוא אין לו בכלל דאגות, ממילא יותר שמח ממני. ומי זה המלך הזה? זה המלך זקן וכסיל, זה עץ שערה. אז בואו נראה. והלך והקשיב אחרי הבתים, ולשמוע דברי בני האדם. והיה שומע דאגת כל אחד. כל בן אדם בעולם יש לו דאגות. בני, חיה ומזונה. או שאין לו בנים, או שיש לו בנים, הם מצערים אותו. חיה, פרנסה. כל אחד יש לו ניסיונות של פרנסה. ובני חיה ומזונה. בני חיה, חיה זה הגוף. יש לו צער הגוף, הגוף שלו כואב לו, כאבי גב, כאבי רגליים, כאבי עיניים. שזה אינו, מה הוא שומע? שזה אינו הולך לו כסדר בחנות שלו. החנות לא הולכת, פרנסה לא חלקה. ואחר כך הלך לבית אחר, ושמע שיש לו איש דאגה, שהוא צריך לסיוע מהמלכות. יש לו בעיה עם העירייה, היה רוצה לו צו הריסה, צו פינוי, לא מאשרים לו את הגג, השכן הלשין עליו, הוא רוצה להרחיב את הבית, ובסך הכל זה מרפסת קטנה, וכמה הוא שילם לאדריכלית, והוא צריך סיוע מהמלכות, הוא הולך לשר הזה ולשר ההוא, כל אחד שומע איזה צער יש לו, איזה דאגות יש לו. וכן שאר כל דאגות של כל אחד ואחד, כל אדם בעולם, דאגות. אחר כך הלך, וראה בית אחד נמוך, עומד בתוך הקרקע. לא תגיד, איזה בית מפואר, איזה פנטהאוז, איזה בית של עשירים, מת ליפול מתחת לאדמה, בקושי יש לו אוויר, בקושי יש לו שמש. כל היחידות דיור תחת לאדמה, בחניות. אולי גם הוא אחר באיזה יחידת דיור באדמה. והחלונות למטה, סמוכים ממש לארץ. כל מי שהולך הוא רואה את הרגליים שלו. למה? יחידת דיור עומדת ליפול. והגג נופל ושבור. ירד גשם, כל הגשם בתוך הבית.
נופל ושבור. וראה ששם יושב אדם אחד, הוא מנגן בעדינות, בדקות, על כינור. קח את הכינור שלו, מנגן. עד שצריך להקשיב היטב כדי לשמוע את הצלילים. והאיש היה שמח מאוד. רואה בן אדם, בית נוטה ליפול, רואה רק את הרגליים של האנשים, שעם הכינור שלו שם לו שירים, שמח מאוד. וגדרה עם משקה מונחת לפניו, יש לו גדרה, שם אנטריקוט, שם בשרים, יש שם צ'יפסים, יש שם טחינה, יש שם מה שאתה רוצה, צ'יפקה, כל המאכלים הכי טובים, ומשקה, יש לו בירות, יש לו וויסקי, יש לו יין הכי יקר, שמח, זה בן אדם זה. והמשקה היה יין, ומאכלים ערוכים לפניו, והוא שמח מאוד, רואה אותו מחייך, שמח, איזה מתענג על השם. איך יושב, אוכל, לוקח את הפסלוקים הכי יקרים, הפיצוחים, אקדמיה, לא כל הדברים בזול, גרעינים אבטח, פתאום, רק אקדמיה, אוכל, 180 שקל הקילו, לא מעניין אותו כלום, הנה, פסלוקים, זה עניינים, שמח. מלא שמחה בלי דאגה כלל. אנו, ההפך מהדאגה זה השמחה. שמח, ככה המלך רואה, זה פלא, כל האנשים שומע דאגות, זה מנגן כינור. מאושר, שמח. אמר זה אני חייב לבדוק אותו. אחר כך הלך, ראינו את זה, הלך המלך ונכנס לתוך הבית ושאל בשלמה. לא דפק בדלת, לא כלום, בלי נימוסים. הוא מלך, רק מה הוא מחופש, הוא לא יודע שהוא מלך, הוא נכנס בלי נימוסים. אחד אחרי אדוני, מה אתה נכנס? בית שלי, בוא נצריך המשטרה, מה? וראה את הגדרה עם המשקה, ושאל בשלמה והשיבה, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השתבח שמו לעד, מה שלומך? לא שואל אותו, מה אתה נכנס פה אדוני, זה בית פרטי, זה חניה פרטית, מה אתה? ברוך הבא, בוא, כנס. וראה את הגדרה עם המשקה לפניו, ומיני מאכלים, והוא רק מלא שמחה. וכיבד האיש אותו לשתות. הוא אומר, בכבוד רבנו, בכבוד בוא תשתה איתי מעט, בוא. מה אתה אוהב? תשתה, הנה יין, הנה וויסקי, מה שאתה רוצה, הכל, קרב פתוח, מה שאתה רוצה תיקח. ושתה לחיי המלך, הוא לא יודע שהוא המלך, הוא אומר לחיי המלך. והיה המלך שותה גם כן למען האהבה. אחר כך שכב המלך לישון שם, והיה רואה אותו שהוא רק שמח. הוא אומר, טוב, אני אולי בלילה הולך לישון, הוא קצת בוחר. לא, אני אשן איתו, אני אבדוק אותו 100%. לא, גם לא שואל שאלות. תופס שם מיטה, יושב, בוא חביבי, בוא תישן, מה שאתה רוצה, הכל פה פתוח, תישן, הכל טוב, הבית שלי זה הבית שלך. היה אומר רבי מבריסק, הוא היה איש חסד. אנשים יושבים בביתה שלו, הוא בא לישון, יש לו אורחים, יש לו בביתה שלו, באוכל שלו, במטבח שלו, איש חסד. והיה רואה אותו שהוא רק שמח, בלי שום דאגה כלל. מה תגיד לי, אתה לבד, אין לך אישה? מתה בתאונת דרכים. מה? אתה לא עצוב? לא, מה עצוב? השם נתן, השם לקח, שם השם בורך. ככה השם רצה. מה שקורה? ככה השם רצה, זה התיקון. לא עצוב בכלל. בבוקר קם המלך, וגם הוא קם וליווה אותו. לא שאל אותו בי אתה, ומה מעשיך, ומה באת לפה בכלל. שאל אותו, מלך, תגיד לי, אני... אתה יודע, אנשים שחוקרים, מס הכנסה. תגיד לי, מאין אתה לוקח כל הכסף לכל זאת? אתה רואה, אדם לא חוסך. קונה את היין הכי יקר, בשר הכי יקר. פיצוחים הכי... איפה? השיב לו, תקשיב, אני לא משהו מיוחד. אני יודע לתקן כל הדברים שהתקלקלו. כי מלאכה שלמה אני יודע. אני אהבל. לא למדתי מקצוע, לא עשיתי בגרות, לא הייתי באוניברסיטה. אני אהבל. אני יודע לתקן דברים. יש לך איזה כיסא שבור, תשים בורג? שים לך בורג. צריך איזה ארון, צריך לתקוע אותו לקיר, נופל, מדף. זה העבודה שלי. יש לך איזה טפ, הבורג שלו יצא, אני אפתח את זה. זה מה שאני יודע, אני ככה העבודה שלי. רק לעשות תיקוני דברים שהתקלקלו. אני יוצא בבוקר, מתקן איזה דברים. כשאני מקבץ איזה סך 5 או 6 זהובים, מספיק, נגמר העבודה. גמרתי ב-11-12, זהו. אני קולט לי כל הדברים האלו,
של אכילה ושתייה, וזהו. בא הביתה, פותח שולחן, שמח. אמר המלך בליבו, זה אדם, אני מלך, יש לי הכל, אני לא כל כך שמח כמוהו, אני חייב לקלקל לו את זה, זה לא יכול להיות, ככה יהיה מאושר, לא ייתן לי לקלקל לו את זה. הלך המלך, נתן כרוז, חוק, בג"ץ, כל מי שיהיה לו דבר לתקן, לא ייתן לשום אדם לתקן, כי אם יתקן בעצמו או יקנה חדש. חוק חדש, המדינה יש לה הפסדים, אנשים מתקנים דברים, ממילא המסחר נתקע, חוק חדש, אין דבר כזה לתקן דברים, כל דבר אתה זורק לפח. כמו שאנשים עכשיו קנו רכב חשמלי, אז חוסכים דלק, המדינה אמרה, מה? אתה חוסך דלק, אין מיסים. יש מס, אתה תשלם טסט 5,000 שקל, זהו. מי שעכשיו יהיה לו כלי והוא יתקן אותו, מאסר עולם, אין דבר כזה. וואלה, אין לו מה עכשיו, מה יהיה עבודה, פרנסה? בבוקר הלך האיש לשאול על אודות תיקוני הדברים. ואמרו לו שגזר המלך שלא לתת לשום אדם לתקן. הוא בא בבוקר לעבודה, אין עבודה, משהו לעבוד, אני אתקן לך משהו, איזה דבר, לא, אין עבודה אדוני. לא שמעת חוק חדש, אני שומע חדשות, אם אני אשמע חדשות מה יקרה לי? אני עצוב, כל מה שומע, זה נפל, זה מת, הוא קרא לו, זה הורמו, זה לא מעתי כלום. אז מה, חוק חדש, מה החוק? אי אפשר לתקן שום דבר. היה דבר רע בעיניו, אך בטח בשם. איך אני אסתדר? בוטח בשם. מי שפרנס אותי עד היום, מי שיפרנס אותי. אבל מה, פנסיה, מה יהיה? פנסיה תקציבית, תעשה פניקס, תעשה ביטוח שיניים. אני לא דואג מה יהיה מחר, אני יודע מה היום, הכל יהיה בסדר. הלך וראה גביר אחד חוטב עצים. שאל אותו, למה אתה חוטב עצים? האם זה לפי כבודך? אתה אדם מכובד, איזה אדם זה, אתה חוטב עצים? אני אחתוב לך עצים. אמר לו, חיפשתי שיחתוב לי את העצים, לא מצאתי. מוכרח אני לחתוב בעצמי. אמר לו, תן לי ואני אכתוב לך. תביא, אני אכתוב לך. עמד וכתב העצים, נתן לו הגביר זהוב אחד. ראי שטוב הדבר. עלה וכתב עוד עצים עד שקיבל 6 זהובים, ובהם קנה שוב כל הסעודה, והיה שמח ועשה סעודה, פתח עוד פעם שולחן, איזה סעודה. האדם ראשון נתן לו לכתוב עצים, זהוב אחד, עוד זהוב, עוד זהוב, עוד זהוב, עוד זהוב, 6 זהובים. שעה 1-2 סיים את היומית שלו, הולך הביתה, הולך לשוק, כל הבשרים, לא שומר מאתמול, זורק לפח, לא שומר כלום. בשרים חדשים, ינות חדשים, פיסטוקים חדשים, הכל חדש, סלטים חדשים, פתח שולחן, שמח, מלך, שם את הכינור, שם מוזיקה, שמח. והמלך הלך, שוב לראות את האיש. כל הבתים אין לי טעם לחפש, כולם עצובים, כולם עם דאגות. אני, הבן אדם הזה, אני רוצה לראות אם הוא פחות דואג ממני. הוא מלך, יש לו דאגות, אבל זה אדם הזה רק שמח. וראה שהוא יושב והמשקה והמאכלים לפניו, והוא שמח. וואי, איך יכול להיות? וואלה, איך יכול להיות בן אדם? אמרתי שאף אחד לא יתקן, אין לו עבודה. בן אדם הזה שמח, איך יכול להיות? הלך ונכנס, וראה כנ"ל. שולחן ערוך, בשרים, פיסטוקים, שתייה, הכל, שמח, כינור, שמח. כמו בלילה ראשון. מה זה הדבר הזה? אמר, אולי משהו, ישן איתו בבית. בבוקר קם, והאיש ליווה אותו. שאל אותו המלך, מה לקח את הסעודה הזאת? אתה יש לך חסכונות? אין לי חסכונות, אתה רואה, אני פרצוף של חסכונות? לא חסכונות, לא, הכל אני מבזבז. לא יודע מה יהיה מחר. כל האומר מה אוכל מחר, הרי זה מקטני המנה. אני יודע, השם דואג לי, מי שדאג לי עד היום, המשיך לדאוג לי. לא פנסיה, לא יודע, הכל יהיה בסדר. אמר לו המלך, תגיד לי, אין לך בנות? אומר, הייתה בת. היה פיגוע, רצחו אותה. וואי, מה אתה אומר? אתה לא עצוב? לא, שם נתן, שם לקח, היא שם השם רוח. עשתה את התיקון שלה. רבי עקיבא חי, 120 שנה. רבי יוסף קארו, 87 שנה. דוד המלך, רמב"ם, 70 שנה. רמח"ל, 40 שנה. רבי נחמן מברסלב, 38 שנה.
רבנו ארי, 36 שנה. עשו את התיקון בזמן קצר. בן עזאי, גיל 20 מת. כל אחד עשה את התיקון. דוד המלך היה צריך למות ביום שנולד. הוא היה רק האדם הראשון, אתה לא 70 שנה. כל אחד עושה את התיקון שלו. יש זמן קצר. מה אני עצוב על הבת? משמיים, רצחו אותה? ככה השם רצה, וזה לטובה. זה התיקון של שם שלי, עכשיו בגן עדן העליון. אתה לא עצוב? לא, אני עצוב. בן אדם הזה? אומר לו, תגיד לי, מאין לקחת את הסעודה הזאת? אתה לא צריך להיות עליך ממון. איך אתה קנית את זה? אתמול היה גזירה של המלך. השיב לו, דרכי הייתה לתקן כל הדברים שהתקלקלו. אחר כך גזר המלך לא לתת לשום אדם לתקן. הלכתי וחטבתי עצים עד שקיבצתי ממון לזה כנ"ל. אומר, אני המלך גזר גזירה, אבל אני לא דואג מהגזירות. הלכתי, חיפשתי, חטבתי עצים. חטבת עצים? כן. מזה התפרנסתי, 6 זהובים, שמח בחלקי. הלך המלך וגזר שלא לתת לשום אדם לחטוב עצים. המלך הזה מתוחבל, אני ראש בראש איתו. אין לחטוב עצים, גמרנו, אין. יש חוק חדש, אנחנו רוצים שהצמחייה תגדל, חוק קק"ל, קרן קיימת לישראל, רוצה שיהיה CO2, שהצמחים מביאים חמצן לאוויר, ואסור לחטוב עצים, חוק מי שמחטב עצים, מאסר עולם. אוי ואבוי. הוא קם בבוקר, חפש עבודה, יש לך אולי לחטוב עצים? לא, יש חוק, לא שומע חדשות. והיה האיש בלחטוב עצים, אמרו לו שגזר גזר דין של המלך הוא, לא לתת לשום אדם לחטוב עצים. והדבר היה רע בעיניו, כי איך ישיג כסף? אדם, אפילו שהוא שמח, יש לו רגעים ראשונים שהוא באינסטינקט שלו עצוב, דואג, רע בעיניו. איך ישיג את הכסף? אבל מה? רגע אחרי זה, עורך את עצמו, לא, מי שפרנס אותי עד היום, גם שפרנס אותי, הכל בשמיים, לא דואג, לא. הלך האיש, ראה איש אחד מנקה דיר. שאלו, מדוע אתה מנקה את הדיר? דיר, מה, אתה מתאים לך, אתה אדם מכובד, איזה בגדים, מנקה דיר של חזירים, מלא לכלוך, סירחון. משיב לו, האיש חיפשתי, לא מצאתי מי שינקה. מוכרח הייתי לנקות בעצמי. אמר לו, תן לי ואני אנקה לך. אמר לו, בסדר. עמד וניקה את הדיר, נתן לו 2 זהובים. הלך וניקה עוד דירים, קיבל 6 זהובים, ושקנה שוב כנל. הלך לביתו ושמח שוב, עם סעודתו, והסעודה פתח שולחן חדש. יש אנשים, למדו מקצוע. יום אחד למדו הייטק, יום אחד פיטרו אותם. אוי, חרב עליהם עולמה, מה יהיה? איך אני אתפרנס? מה? לך תהיה דרייבר. לך תפתח חנות פלאפל. מה אתה דואג? פרנסה משמיים. מי שהגמרא אומרת, אין אדם מתפרנס מן המלאכה, אלא יש מלאכה קטנה שיהיה ממנה ממון גדול, יש מלאכה גדולה יהיה ממנה ממון קטן. זה לא אומר. מה שנכתב לאדם, מזה הוא יתפרנס. הרב שלום כהן אומר, הלוואי ויתנו לי לפתוח חנות פלאפל. לא רוצה להיות ראש ישיבת פורת יוסף, לא רוצה. אני רוצה חנות פלאפל, להיות אדם פרטי, לא מעניין אותי כלום, פרנסה בשקט, אין לי אחריות. מה זה משנה מה אתה עובד? יש אחד, אני מכיר אותו, הייטק, למה? זה מומחה, ביפן רצו לעשות אותו חוזה לכמה שנים. אמר, הלב שלי לא בהייטק, אני אוהב להיות גנן. עזב את הכל, איך להיות גנן. תן לי ליהנות עם הצמחים, עם הציפורים, לא מעניין אותי. יש איזה אחד, העלילו עליו עלילות ברשע בעבודה שהוא התחיל עם איזה בחורה. חוץ, פתחה משפטים, עניינים, סילקו אותו מעבודו. וואו, מה היה פרנסה? אני מפרנס יחיד, מה היה? פרנסה משמיים, השם ידאג לך, מי שדאג חדו, ידאג לך. איך תהיה קופאי בסופר? בסופר כל מחפשים קופאים. קופאי בסופר, זה משנה מה תביא פרנס. אמר הרב כהנא, פשוט נבלת בשוקה, ואל תצטרך לבריות. מה שאתה עושה, אין מלאכה שמבזה את בעליה, כל מלאכה מכבדת את בעליה. מה שתעשה זה טוב, פרנס. צריך לנקות את הדיר, אני אנקה את הדיר. צריך דרייבר, דרייבר. הלך המלך לראות וראה שוב כחול הנעל. עוד פעם הולך מסתכל. וואלה, באדם שמח, כנור, בשרי, מקדמיה, שתייה. וואלה, מה זה הדבר הזה? איך הבן אדם ככה? למחרת גזר שלא לתת לשום אדם לנקות דיר, חוק חדש. אסור לנקות את הדירים,
יש דבר מיוחד שאחרי זה מעבירים מחלות, הוא מנקה את הדיר, הוא הולך אחרי זה לסופר, נוגע בדברים, עוברים חיידקים, חוק חדש של משרד הבריאות, אין לנקות דירים, גמרנו. עכשיו, מה? זה לא אומר, תראה איזה מה נחסכסו על זה. כל פעם הוא בא אליי, בחרת, גזירה חדשה. וואלק, זה כנראה עושה לי עין הרע, לא הכניס אותו. לא, תבוא, לא עין הרע, לא בטיח, פרנסה משם, אני לא דואג מכלום. בבוקר הלך האיש לחפש דירים, אז מה? מה זה? מה אומר? המלך אמר, תגיד לי, אתה אין לך בנים? הוא אומר, כן, היה בן, חלל. הוא מת במלחמה. מה, אתה לא עצוב? לא, לא עצוב. אין דבר כזה חלל. חייל מת, הוא מתעלה, הוא לא חלל. מתעלה. נהיה קדוש עליון. הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. גדל חייל, הגיע לגיל 20, הלך למלחמה, מת. זה בגן עדן העליון. למה? מת בגלל שהוא יהודי. בגלל שהוא יהודי, גן עדן, עשה את התיקון שלו בגיל צעיר. אני עצוב? לא, מה שאני עצוב. למה? השם נתן, שם לקח, ישם השם בורך. ממשיכים את החיים. כל אחד תגלוד לנשמה שלו. השם נתן לך פיקדון 20 שנה, החייל הזה, אחרי זה החייל הזה, עשה את התיקון שלו. יש איזה דפוס לאור, הבן שלו הלך במלחמה. ראיתי אותו. הוא אומר, זה ניסיון קשה. אמרתי, נכון, אתה צודק, ניסיון קשה. אבל ממשיך את החיים, ממשיך את העבודה, ממשיך את זה, עושה דברים לעילוי נשמת, יפה מאוד. אבל מה? לא עוצר את החיים, ממשיך לחיות. למה? משמיים. ככה השם רצה, והכל לטובה, הכל בהשגחה פרטית. הלך המלך למחרת, גזר שלא לנקות שום דיר. בבוקר הלך האיש לחפש דירים לנקות. אמרו לו שהמלך גזר על זה, אין דירים לנקות, נגמר. אין דירים לנקות, אין לך עבודה. וואי, מה יהיה? הלך והזכיר עצמו לחייל, אצל שר הצבא. כי יש חיילים המחויבים מצד המדינה ללכת אל הצבא. דבר עם מישהו, תגיד, יש איזה עבודה מה תקשיב, עכשיו המדינה, יש חיילים סדירים, יש חיילים שכירים, בכסף. אם אתה רוצה, בוא תהיה, תנדב למשטרה, תקבל משכורת, תנדב לצבא, תקבל משכורת. מה אתה אומר, כן? אני אלך יהיה חייל, יאללה, אלך יהיה חייל. הלך לצבא, חייל. ויש חיילים שכירי חרב, המשרתים את צבא המלך בעבור שכר. והלך הוא והזכיר עצמו להיות שכיר חרב. אמר, מה נתפרנס? לתקל אי אפשר, לעשות לכתוב עצים אי אפשר, לדקות דירים אי אפשר. אני אלך אצל המלך עצמו, אני אעבוד אצל המלך, הוא ייתן לי פרנסה. והתנה עם שר הצבא, שאינו מזכיר עצמו לעולם, כי אם לפרק זמן, ובכל יום ויום בבוקר ייתן לו שכרו. אמר, תקשיב, אני לא מקבל משכורת סוף החודש, אותי לא מעניין סוף החודש, אני רוצה כל יום את היומית שלי. כמה יומית שלך? 6 זהובים, תן לי 6 זהובים, מחר אני אבוא עוד פעם, כל יום 6 זהובים, זה התנאי שלי איתך, אתה רוצה, אני החייל, לא רוצה, אני לא חייל. ומיד אלביש אותו שר הצבא בבגדים של חיילי המלך, ותלה לו חרב בצידו, ושלח אותו למקום שהיה צריך. אמר לו, בוא תהיה, אתה ש"ג, אתה שומר, הנה יש לך פה חרב, 6 זהובים ליום, אתה מתחיל את העבודה, הנה 6 זהובים, עובד עד שעה 4, הולך לבית, זה הולך לבית, 6 זהובים, הולך לשוק, קונה בשרים, קונה סלטים, קונה שתייה, שמח, מאושר, הכל טוב. אחר כך כשסיים את יום המשמר, השליך את הבגדים מעליו, וקנה לו כל הסעודה עליו, עוד פעם קנה סעודה. והלך לביתו, שמח עם סעודתו, והסעודה, סעודה, אדם. יש פסוק בקהלת 4 פעמים, אני ספרתי, לפחות 4 פעמים, הוא אומר, משבח אני את השמחה. הוא אומר בקהלת, הנה אשר ראיתי אני טוב, אשר יפה לאכול ולשתות ולראות טובה בכל עמלו שיעמול תחת השמש. כי גם כל האדם אשר נתן לו האלוהים עושר ונכסים והשליטו לאכול ממנו ולשאת את חלקו ולשמוח בעמלו, זה מתנת אלוהים היא. יש אדם עשיר, אבל אין לו שכל ליהנות מהכסף שלו. זה מתנת אלוהים שאדם נהנה מהכסף של עצמו. הוא אומר פה רש"י, לאכול ולשתות ולראות בטובה, לעסוק בתורה שהיא לקח טוב, ואל לקבץ הון רב, אלא בחלק הניתן לו ישמח כי הוא חלקו. יהיה שמח בחלק שהשם נתן לו. אני רוצה להיות מיליונר, לא להיות מיליונר, אני רוצה להתפרנס בכבוד. מה שהשם נתן לי,
אני שמח במה שהשם נתן לי, שמח, מאושר. אני לא מיליונר, אין לי 10 דירות, אין לי יחידות, יש לי פרנסה מתוקה. שמח, אוכל ושותה ושמח. טוב, למחרת הלך המלך שוב לראות אותו. וראה שהכל מוכן לפניו, והוא שמח כנ"ל. מחרת הוא בא, אומר, איזה בן אדם זה, עוד פעם בן אדם הזה שמח. וואלה, אין לו עבודה, אי אפשר לנקות דירים, איך הוא שמח. נכנס אליו לבית, לא דופק בדלת, לא כלום. לא דופק בדלת, איזה שתייה, איזה בשרים, איזה סלטים, איזה רוג הלך, איזה בורקסים, שמח, כינור, מנגן, מוזיקה, שמח. רק הבן אדם הזה, לא ראיתי דבר כזה. לא ראיתי, מה שעושים לו גזרות, שמח. שמח בחלקו. ונכנס המלך לביתו ושכב שם כנ"ל. ושאל אותו וסיפר לו כנ"ל, תגיד לי, איך אתה הסתדרת? אמר לו, תשאל. המלך גזר גזירה, אי אפשר לנקות דירים. אני עבדתי על המלך, אני עובד אצל המלך עצמו, אני מקבל משכורת מהמלך. איך? הוא אומר, אני חייל בשכיר, מקבל כל 6 זהובים. זה כיף, עכשיו יש לי פרנסה קבועה, מה המלך יבטל את הצבא? מה יהיה? פרנסה משמיים. למחרת קרא המלך לשר הצבא, וציווה עליו שלא לשלם לשום אדם באותו היום. אמר, תקשיב, בג"ץ, אין דבר כזה חייל, כולם סדירים, אין דבר כזה משכורת. בג"ץ, בא שופט עמית, באה הפרקליטה הזאתי, גלי ברב מיארה, עורך דין זה הפרקליטה, אמרנו, היועץ המשפטי, אין דבר כזה. כולם סדירים, אמרנו, אין משכורת. חוק, מי שאמר לו, תקשיב, דרבלק, אתה נותן לי מישהו משכורת, בעשר עולם יצלמו אותך, תזהר. אנחנו הכל פה מוקלט, יש פה שב"כ. טוב, זה בא למחרת לעבודה. חייל, סיכם סיכום, 6 זהובים. בבוקר בא האיש של שר הצבא שישלם לו, ולא הסכים. אין דבר, לא תקבל. שאל אותו איש, לא התניתי איתך שתשלם לי בכל יום, זה הסיכום, אתמול סיכמנו, 6 זהובים. יש לי לא, אל תשאל מה שמעת את חדשות, המלך גזר לא לשלם לשום אדם, וכל מה שטען האיש עמו לא הועיל. אתה טוב, תעשה מה לפני שעות הדין, בסדר? לא יכול, נשמע פה מצלמות, הכל כתוב. אמר שר הצבא, אשלם לך מחר עבור 2 ימים. היום אי אפשר לשלם לך. מה עשה האיש? איך אני אסתדר? צריך לאכול, צריך לשתות, לשמוח. הלך ושבר את העליו מן החרב, והתקין עץ במקומה, ולא היה ניכר הדבר כלפי חוץ כלל. לקח את החרב, מכר אותה בשוק הפשפשים, 6 זהובים, שם לו עץ דמה, חרב דמה מעץ. איזה כיף, הלך לרמי לוי לאושר עד, קנה פתח שולחן, בשרים, שתייה, מקדמיה, פיסטוקים. שאתה רוצה, שמח, שותה, אוכל. בערב בא המלך, חלק זה, לא ראיתי דבר כזה. בא המלך, ושאל אותו כנ"ל, ראה אותו שמחה בשלמות. נכנס שוב לביתו, שכב עמו, שאלתו, סיפר, תגיד, איך הסתדרת? אמר לה, צחקתי על המלך. עשה חוק שאסור לקבל משכורת, מכרתי את החרב, למה מה? מה כבוד השוטר? אני לא מבין לך כלום. כמה זמן, פעם בכמה שנים אדם משתמש בנשק שלו. חייל, בנשק שלו, בחרב, מה משתמש בחרב שלי? רק זה לתצוגה. סיפר ששבר את החרב ומכר אותה ועשה חרב מעץ. אחר כך, כשקבל מעות, טוב. הלך המלך לביתו וקרא אליו את שר הצבא. ציווה עליו, באשר יש אדם אחד שנידון למיתה, ובכן רצוני שתקרא לאותו שכיר חרב ששכרת ותצווה דווקא עליו שיחתוך בחרבו את ראשו של הנידון למוות. אמר לו, תקשיב, אני רוצה, קרא לי המלך לשר הצבא, בוא. תיקח יש אחד נכתב למלכות. צריך לחתוך לו את הראש. אני רוצה דווקא את החייל הזה, שהוא יבוא, יחתוך לו את הראש. למה הוא יודע, יש לו חרב מעץ. הלך שר הצבא ועשה כן, וקרא לשכיר חרב, והוא בא האיש לפני המלך. בינתיים ציווה המלך שהתאספו כל השרים כדי להראותם הצחוק הזה, שישנו איש שנעץ חתיכה של עץ במקום להב. והאיש בא לפני המלך ונפל ברגליו. קוראים לו, לאותו אחד, חביבי, חייל בוא, מה?
יש אחד נכתב על המלכות, צריך לחתוך לו את הראש, רק אתה תחתוך לו את הראש. אני? למה אני? מה? אני לא לך דווקא, מה עשיתי? כבוד המלך, אני בחיים לא ראיתי זבוב, יתוש אני, יש לי ג'וק, אני קורא לאמבולנס, אני עולה על כיסא, אני פוחד מג'וקים, איך אני אוכל למישהו את הראש? אני פוחד. אמר לו, לא, רק אתה תחתוך לו את הראש. התחנן האיש, הוא ביקש שיפטור אותו מכך, שהרי מעולם לא שפך דם. אך המלך הענקי, דווקא הוא צריך לשפוך את דמו שנידון. אמר לו המלך, אולי יש לכם אולי טעות בפסק דין, אני אהרוג אותו, הרגתי אדם נקי, חף מפשע. אז אולי זה לא טוב שאני אהרוג אותו. האם יש פסק דין ברור על זה? אולי אין הדין ברור שהוא חייב מיתה. ואני הרי לא שפכתי דם מעולם. כל שכן שלא רצה לשפוך דמו של איש שאין דבר ברור שהוא חייב מיתה. השיב המלך, בוודאי הדין ברור שהוא חייב מיתה, כי כמובן יש פסק דין על זה, ועכשיו מוכרח אתה לשפוך דמו. אין ברירה, אין לו איפה ללכת, אין לו מה לעשות. ראי שאי אפשר לפעול בדבריו אצל המלך, פנה אל השם יתברך ואמר, ריבונו של עולם אל שדי, אני לא שפכתי דם מעולם, ובזה האיש אינו חייב מיתה, יהיה הברזל לעץ. כבוד המלך, אני אעשה רצונך, אני אחתוך, אבל אם יהיה פה נס, והברזל יהפך לעץ, זה משמיים, שתדע, אם התפללתי לשם, וחטף החרב ושלף אותה, וראו אישי של עץ, ונעשה שם צחוק גדול. קח את החרב, הופ, וואלה, כמלך, איזה נס. נהפך מברזל נהיה עץ, וואי, וכולם צחקו. אתה רואה כבוד המלך, הוא לא חייב מיתה, זה בטעות. וראה המלך שהאיש הזה איש נאה כזה, הוא פתרו לשלום. המלך הזה, זה העץ הרע שרוצה להדיג את האדם, לעשות לו דאגות בלב. זה העץ הרע, חשבתי כבר, אבל מי הבן אדם הזה? מי הבן אדם הזה? הבן אדם הזה חכם יוסף, ואברהם, ויצחק, ויעקב, ושלמה. זה הבן אדם הזה, זה אנחנו. זה אנחנו שדואגים מכל דבר. רע המלך, העץ הרע רואה שהאדם הזה, אי אפשר להציב אותו. כל מה שיקרה, לקחו לו את אשתו, ואת הבת שלו, ואת הבן שלו, ואת הפרנסה שלו, ואת הבית שלו, והכל הוא נותן ליפול, ואין לו פרנסה. הוא שמח. למה? שהאדם יש לו אמונה בקדוש ברוך הוא, שמח בהכל. כי הקדוש ברוך הוא, מן דאיב חיה, יאיב מזונה. יש לי איסורים, יש 3 סוגי איסורים בעולם. או שאדם יש לו איסורים מהעולם, מהאנשים, צערים אותו. השכנים, העירייה, המדינה, הם משמיים, הם שליחים. יש איסורים באים על הגוף של האדם, יש לו כאבים, כאבי גב, כאבי רגליים, כאבי ראש, כאבים. זה משמיים. ויש כאבים בנפש, שפוגעים בו, שהוא נפגע, שלא מכבדים אותו. אם אדם יקיים, יתפלל חזק, ונפשי כעפר לכל תהיה, לא יהיה לו ביזיון מאף אדם בעולם. מי שיבה תשמח, אתה מתפלל והנפשי כעפר לכל תהיה. הבן שלך אומר לך, מה אתה מבין? אתה מהדור הקודם, יש פה אינטרנט, יש פה מייל, יש פה... מה אתה מבין? היי בני, אני עברתי... לא! עושה אותך 0, ככה, עושה אותך פיסטוק. שככה על הכל, אשתך מורידה אותך, עושה אותך 0. הבעל מוריד את אשתו, עושה אותה 0. נפשי ככה על הכל תהיה. זה משמיים. לא מכבדים אותך, חתן, נתת לו כסף, הבת שלך נתת לו כסף. לא מכבדים. נפשי ככה על הכל תהיה. זה כשאדם יודע את זה שהאמונה שזה משמיים מצערים אותו, שכולם שליחים, אז אין לו שום צער, הוא שמח כל הזמן. אומר עוד קהלת היי, הנה אשר ראיתי אני טוב אשר יפה לאכול ולשתות ולראות טובה בכל עמלו שיעמול תחת השמש. ועוד אומר בקהלת ט' לך אכול בשמחה לחמך ושתה בלב טוב ינך, כי כבר רצה אלוהים את מעשיך. אומר רש"י, תהיה שמח בחלקך, תהיה מאושר, תהיה שמח. שמחה באה רק מאמונה. בלי אמונה לא יכול להיות שמחה. כי אם אדם הולך, אומר, אני אשתה יין, אשתה בירות, יודע, אני אשמח. הוא ישתכר, ייגמר השכרון שלו, הוא לא שמח, חוזר לצרות שלו. אבל כשיש לו אמונה, אז הוא אומר, לא, זה הכל מהשם. זה התיקון של הנשמה שלי. או שזה כפרת עוונות, או שזה לעורר אותי לחזור בתשובה. אחד מן השתיים, אין דבר אחר, זה הכל השגחה פרטית, מדויקת, כל מה שקורה, אז אני שמח. כל התכלית של האדם להיות שמח. אומר ליקוטי מוהר"ן, סימן רשכ"ב, צריך להיות תמיד בשמחה, ולעבוד את השם בשמחה, ואפילו לפעמים נופל ממדרגתו, צריך לחזק עצמו בימים הקודמים,
שיהיה מזריח לו איזה הערה קצת. הוא אומר, לפני כן, לפני כמה ימים, היה לי הערה, הימים הקודמים היה לי הערה, אני שמח את עצמי. הוא אומר עוד, על ידי מראה שחורה אי אפשר להנהיג את המוח כרצונו, ועל כן קשה לו ליישב דעתו. רק על ידי השמחה יוכל להנהיג המוח כרצונו, ויוכל ליישב דעתו, כי שמחה היא עולם החירות. כמו שכתוב בישעיה, כי בשמחה תצאו, שעל ידי שמחה נעשה בן חורין, ועל כל פנים יש לו לשמוח במה שזכה להיות מזרע ישראל שלא עשה ניגוי. כמו שאנחנו אומרים, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים. הוא אומר, החירות האמיתית של האדם, שיש לו שמחה בלב, במוח, במחשבה. זה החירות, אחרת האדם כל החיים שלו בתוך עצמו מתמרמר, מרמרה עם עצמו. הוא אומר לי, כותב מוהר"ן תורה כ"ד, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, ולהתגבר ולהרחיק עצבות והמרה שחורה בכל כוחו. וכל החולאים הבאים על האדם, כולם באים רק מקלקול השמחה. היום כל המדענים אומרים את זה. קלקול השמחה גורם לאדם חולאים. ועוד אומר בתורה מ"ח, נסיים בזה, ויחזק עצמו בשמחה תמיד, כי העצבות מזיק מאוד מאוד. ודע שתכף כשאדם רוצה להיכנס בעבודתו יתברך, אז תכף היא עבירה גדולה כשיש לו עצבות חס ושלום. כי העצבות היא סטרה אחרה, כמו שכתוב בזוהר החדש נ"ח, והשם יתברך שונא את העצבות. לכן כל אדם ילך את אשתו, ישמח איתה, ישמח עם בניו, עם בנותיו, עם חתניו, כלותיו. יש אנשים נוסעים ברכב עם האישה, היא אמרה לו מילה כל הדרך בעצבים. נוסעים לחתונה שעתיים בעצבים, היא אמרה לו מילה. שמח, הנפשי גבר לכל תהיה, תשמח. שם וזקן להיות בשמחה תמיד. שמחה זה רצו ושוב. יש רגע ראשון, אתה מצייר אותך, אחרי אתה מתגבר במוח, לא, הכל משמיים, שמחה. זה המעשה הזה יהיה לזיכרון לאדם. כל מה שקורה לאדם, יהיה אך ורק בשמחה.